כל כך הרבה פציעות שיש בקריית שמונה וחיסורים, אני לא בטוח שחסר ממכיר אותם. כדור טוב, וזה הולך פנימה! אחת אחת! איזה שער גדול של אופיר מזרחי! באר שבע בהלם, האמת שדודו גורש בהלם יותר מכולם, הוא לא היה מוכן לכדור האדיר הזה שיורה מזרחי, ויורה אותו בצורה מושלמת. זה מתחיל עם עדן שמיר שמשתחרר בצורה נהדרת, פותח לעצמו רגליים, הנה כאן, משתחרר מאוגו, ואז נותן לאופיר מזרחי. תשמע, זה שער שכולו דודו גורש, הוא לא קצת אשם, הוא פשוט אשם בשער, אני לא יודע מה בלבל אותו. כדור לא פוגע באף אחד, הוא רואה אותו אולי מאוחר מדי, אבל תדע לך.